עכשיו איתכם, זמן אוויר, עם מנחם טוקר. רבותיי, שידור חי, זמן אוויר ברדיו קופאי. אנחנו מצרפים אל השידור עכשיו את יויליש קרויס. יויליש הצדיק, מה נשמע? ברוך השם, המצב משתפר מרגע לרגע. רבותיי, יויליש קרויס לפני שעתיים בעזרת השם, לא, לפני שנתיים זה קרה, לא? 3 שעות? 2.5 אולי. נולד בשעה טובה ליויליש קרויס תינוק. מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, תזכה להכניסוי בבריסוי של אברום וביני באיתוי בזמנוי. אמן. זה ילד מספר בלי עין הרע? טוב, 17. טוב, מספר 17. איפה אתה, בבית חולים עכשיו יויליש? לא, אני הלכתי לעבודה. למה? לא, אני לא הלכתי לעבודה, ובסוף זה... לא הלכת לעבוד במשחטה, אני מקווה. לא, אני עובד בקייטרינג. ובסוף יצא שכולם צדקו. אשתי אמרה שאם עד שאני לא מגיע הביתה היא לא תלד, ואנשים אמרו הוא לא יהיה בלידה, בסוף התקיים שתיהם. גם לא הייתי בלידה וגם הייתי בבית. יפה, רגע, אז מי התקיים אותך שנולד ילד? היא התקשרה אליי. כי שבוע שעבר שחררו אותך מהכלא והבן שלך התקשר, נכון? כן, יכול להיות. אתה יודע, דיברתי עם הבן שלך בשידור בשבוע שעבר, ממש דקות אחרי שהנשיא ריבלין החליט לחנון אותך, והוא אמר לי שהוא התקשר אליך, או התקשרת אליו, ואתה אפילו לא האמנת, לא ידעת, נכון? כן, הוא אמר לי משהו שאתה ואולמרט משתחררים ביום ראשון. אמרתי לנו, מה עכשיו הליצנות הזאת? אחרי זה בשעה 2 באיזה רב, אמר לי שהוא שמע ברדיו שהם משחררים אותי. הלכתי למפקד, הוא אמר, לא יודע משום דבר, לך להכנס לביתן, תחכה לספירה. אחרי הספירה הוא קרא לי, הוא אמר לי, 7 דקות ואתה בבית, אתה בחוץ. שאלתי אותו אולי שהיה פה שבת אחד, מה אכפת לך? הוא אמר לי, לא, מה פתאום, זה 7 דקות ואתה טס מפה, טוב. ענק! למה? לא רצית להישאר שם בבית? לא, אמרתי, אם אני כבר יום חמישי אחרי צהריים, נשאר כבר שבת אחד, לא להשאיר את כולם לבד. איזה ענק! איזה ענק, יויליש. תגיד, למה הוא חנן אותך, ריבלין? כאילו, מה הסיפור שלו? הוא מכיר אותך מאיזה מקום? דבר ראשון בלשות צ'למר, אני צ'למר. צ'למר עד הסוף, בדיוק. נכון? בטח. אבל הוא כתב בגלל הילדים, אז הם גם צ'למרים. מי פנה אליו אגב? העורך דין, ועוד הרבה אנשים, אני לא יודע. יויליש, זה חנינה ציונית. איך הסכמת להשתחרר זה נשיא ציוני זה הריבלין הזה? הם הכניסו אותי, אז הם הוציאו אותי. לא משנה איך קוראים לו, הכניסו אותי יעקב, הוציאו אותי רובן, אבל זה מה שהיה. הייתי בבית שלך יויליש, חבר'ה, יויליש הוא איש מדהים, באמת, בלי עין הרע. יויליש, תגיד, איך היה במעשיהו בכלא שם? תספר לי, בחודשיים האלה. ברור השם, אני קורא לזה גן עדן. למה? זה באמת גן עדן. למה? אני לא יודע אם לכולם או רק לי, כי אין לך 16 ילדים באזור, אבל זה דווקא גן עדן גם בבית, לא? כן, לא, אבל שם יש לך מנוחה, אתה יכול לשבת. אני למדתי שם מה שלא למדתי ב-15 שנים האחרונות. באיזה שעה קמת בבוקר, יויליש? קמתי ב4, התפללתי בסיקן, ואחרי זה למדתי. לפני הצהריים למדתי, ואחרי זה, אחרי צהריים, 2 למדתי, וכמה שעות ישבתי עם אסירים, שם לשמוע סיפורים, מאיפה, למה וכמה, כל מיני... היית בתורנית, תגיד לי כמה אנשים, כמה בחדר שלך, כמה יש בחדר? 8. והיית בלמטה או בלמעלה של הקומותיים? אני ישנתי למעלה. אז היה לי קצת אוויר מהחלון. והיה שקט. תגיד, ובבוקר זה באמת כמו בסרטים ובספרים, יש את הרעש הזה של הסוהרים שמעירים אתכם לספור, או שזה לא כזה נורא? כן, אבל אתה מתרגל לזה, אתה יודע שב4 אתה קם. אבל הקטע היה שאני, אתמול ביום ראשון בבוקר, קמתי ב4:30, התעוררתי, ואני מסתכל ככה על המיטה, על הקיר, ליד המיטה שלי, אני מסתכל איזה 10 דקות, אני מחפש את הבקבקים, קוראים לזה, או פשפשים, בנס, איך שתקרא לזה. אוקיי. ואחרי 10 דקות פתאום אני אומר, תגיד לי, אתה כבר לא שמה, אתה כבר בבית, מה אתה מסתכל?
ככה הייתי מתעורר, נגיד, בשלוש וחצי. חיכיתי לסוהרים, הייתי מסתכל על הבקבקים, הם היו מגיעים, הייתי הורג אותם. תגיד, ובאיזה שעה היית הולך לישון, יוליש? ב-11, 12. מה, היית לומד כל היום? לא למדת כל היום. מה, מדבר עם אסירים, לומד? לא, חצי יום למדתי, חצי יום דיברתי עם אנשים. עכשיו, בטלפון, יש שם טלפון ציבורי במעשיהו. אין מספר, אי אפשר לצלצל, נכון? אתם מצלצלים בעצם. לא, אי אפשר להתקשר. אז כמה טלפונים היית עושה ביום? לא הרבה, כמעט ולא התקשרתי. רק בימים הראשונים, רציתי להגיד לכולם שהכל טוב, הכל טוב. אחרי זה כבר לא התקשרתי כמעט. ושבת שם נחמדה, באמת, עם שירים וזמירות כן, שירים וסלטים. ביום שישי מ8 בבוקר עד 4 בצהריים מכינים אוכל. סלטים שלא ראיתי את זה פה, אני עובד בקייטרינג, אין כאלו סלטים. לא, אתה משכנע אותי לבוא למעשיהו גם. בעצם אתה אומר שזה לא כלא, זה כיף שם. כן, אבל אני אומר עוד פעם, יכול להיות שבגלל שאני לא צריך כלום, לא הייתי צריך, ראיתי מישהו רב עם מישהו על גבינה בבוקר. עכשיו אני לא אכלתי גבינה, אז אני לא אוכל לא בשרי, לא חלבי. אתה מסתפק במות, אתה מסתפק. תגיד לי, מה כן היה קשה לך שם? היה לך משהו כן קשה בכלא, יוליש? לי נתנו מצות וטונה במים וירקות ופירות. כאילו זה הגיע לי מהעדה החרדית. כל אלה שמקבלים מהעדה החרדית מקבלים עוד קופסה של חלבי. לא, אבל היה לך משהו קשה? משהו כן היה לך קשה שם בכלא? לא, בשבוע האחרון היה איזה מריבות, כמה חבר'ה רבו, ואז אמרתי להם, אני משתחרר, אין לי מה לעשות פה, זה לא בשבילי. אבל ככה זה לא... לא נורא. שבוע הראשון, עד שאתה מסתגר, אתה קוראת שב10 יש סבירה, ב3, ב4, עד שאתה... יולי, שמרו לי ששומעים אותי ברדיו שם, זה נכון או זה סתם קשקוש? כן. מה, יש שם רדיו כאילו פתוח בתורני שכל אחד יכול לשמוע? לא, יש כאלו, עושים בצהריים, ב-12 מסיימים את הלימוד, הולכים לאכול צהריים ואחרי זה עושים הליכה. יש חצר של, אני לא יודע, 50 או 60 מטר, אז הם עושים הליכה, אז כל אחד עומד עם טרנזיסטור כזה. והסוהרים נחמדים שם? כן. בקיצור, אתה אומר גן עדן שם, גן עדן פה, בלי עין הרע, 17 ילדים. אני אמרתי ביום השני, ראיתי איזה יהודי שאמר לי, ישבתי איתו, מה איתך? וזה אומר לי שהוא התגרש, וילדים שלו, אין להם קשר, וזה אומר לי, אני עושה פה תיקון. אמרתי לו, אתה לא עושה פה תיקון. מי שזכה להגיע לפה, אז זה זכות, זה לא חובה שאתה עושה תיקון. הגעת לגן עדן. טוב, למחרת הוא בא אליי, אומר לי, אתה לא יודע כמה אתה צודק. אומר לי, ומי שגן עדן בו. זה תלוי איך מסתכלים על זה. בגלל התיקון הזה, חושב למה רק אני צריך לעשות תיקונים. שכנעת אותו. יואליש, קודם כל באמת כל הכבוד גם על האמונה, וזה טוב, כי אלה ששומעים אותנו עכשיו דרך הרדיו, מתחזקים שם במעשיהו. אני מקווה. מתי הברית בעזרת השם של התינוק החדש? עוד 8 ימים? כן, בשבוע בתמוז. מי הסנדק? חסכת אוכל. כן. מי הסנדק? יצא לי היום פעמיים כי טוב, הילד הטוב, וטוב בתמוז. וטוב, איזה יופי, איזה יופי. תגיד, אתה יכול להגיד לי מהר את השמות של כל ה-16? כן, אבל זה לקח לי זמן, זה לא... אני יש לי זמן, בוא, תן לשמוע. אהרון, דוד, איתה, אסתר, חנה, שמואל, שלמה, חיים, הדסה, אנחנו ב9. אין לך תעודת זהות, אתה לא צריך, אין לך תעודת זהות הרי. לא, אין, זה קשה, היה לי שם, הייתי צריך למלא טופס, רציתי שהילדים יבואו לביקור, אז הייתי צריך למלא טופס, אתה מלאתי טופס, אז הגעתי ל15 ילדים וחסר לי ילד, רבע שעה חשבתי וזה עד שהגעתי הביתה, אמרתי להם, תגידו לי איזה, בסוף אמרו לי... מי שכחתי? כן. בסוף אמרו לך את מי שכחת, אז מי שכחת, איך קוראים לו? שמואל. שמואל קרויס, המתוק, אבא לא שכח אותך, זה פשוט לחץ, הכל בסדר. מי החזיר אותך מהכלא? בעצם מי בא לאסוף אותך? הילדים? לא, מוישה גולדיש, אני עובד אצלו בקייטרינג. גולדיש מהקייטרינג? גם לשם הוא הגיע? אני עובד אצלו, זאת אומרת, עובדים ביחד. הבן שלו, חבר טוב שלי, מגיע אלי, אנחנו ביחד בבוקר לומדים. הבן שלו, הבן של גולדיש, נו. חו טוב. קיצור, אתה בקייטרינג של גולדיש, הבנתי.
אז ברור תשמע, בוא, הכלב במעשיהו עדיין לא מתקרב לאוכל בגולדיש, זה בטוח. אבל יואליש... כן, יואליש, תשמע, בלי עין הרע, 17 ילדים, וקצבת ילדים אתה לא לוקח, נכון? לא. אתה יודע כמה כסף היית עושה מהקצבה? עזוב אותך ציוני מהציוני, תיקח מה שמגיע. לא, אבל אם הייתי לוקח כסף... אם הייתי לוקח כסף, לא הייתי מביא 17 ילדים. תגיד לי, המשחטה נסגרה, הכל בסדר? כן, כבר 6 שנים סגור. אולי עכשיו, אם, לא יודע, שר החקלאות היה אצל הגייבט, אולי דרך זה, אולי כן נוכל לפתוח את זה עם רישיון. כמה? אני חושב על זה עכשיו. אני חושב על זה רגע. כמה, כאילו באמת כמה כסף קצבת ילדים זה ל-17 ילדים? זה 10,000 שקל, לא? לחודש. אני בעבודה מקבל 9, אז פה ושם עוד ממש חסר. נו, גם זה וגם זה? לא עושים חשבונות. כשהיה איזה אברך, היה לו 3 ילדים, אז הוא לא היה חושב כמה הוא מקבל מהכולל. הגיע הילד השלישי, הוא אמר חייב לרשום, התחיל לרשום 2,000 מהכולל, 500 מהאבא, זה מפה, מיד אין לו כסף, כל הזמן מסתבך. כן. עדיף לו... עדיף לו זה, אתה אומר. הקדוש ברוך הוא נותן את מה שצריך לתת, יואליש. מי שנותן ילדים, נותן לילדים. נכון. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני עכשיו חושב על זה, ואני אומר, רגע, בבית עכשיו נניח סתם, דוגמה, 2 ילדים רבים, שמואל ההוא ועוד מישהו. אתה אומר להם, אבא חוזר לכלא, או שזה, כאילו, מה? אתה לא מעצמך, די, חבר'ה, היה לי שקט, ישנתי שנה, חודשיים בכיף. לא, זה אני לא אגיד להם, לא רוצה להכין להם, למה זה, להם לא היה טוב, הם היו... כן, נו, אז זה, אתה מבין, זה לא שווה, נו. זה לא שווה. אוי, רבותיי, יואליש קרויס שהשתחרר ממעשיהו בעקבות הנשיא ריבלין בשבוע שעבר, והיום נולד לו הילד ה-17 במזל טוב ענק. איך הולכים לקרוא לילד בעזרת השם? יש לך כבר רעיון? אני לא יודע, נראה מי ישלם יותר. זה כן, אני הייתי קורא לו רובי, השם רובי ריבלין, ראובן. יכול להיות. אם אתה מכיר טובה, אתה צריך לקרוא לו ראובן. אבל יש כאלה שאומרים שזה לא יקרוא למעשיהו. זה היה מחשבה ראשונה. המעשיהו. לא, אבל ראובן שחרר אותך, עזוב בשביל הילדים. הילדים ראו אותך, והילדים זה חשוב שיש להם אבא בבית, ויהיה אבא כמוך. תקרא לו ראובן, יואליש. תקרא לו ראובן, השם רובי ריבלין. יש לי את הסקופ של החיים שלי עכשיו. אתה לא מבין איזה רייטינג אתה עושה לי. נראה, צריך לחשוב על זה. אבל זה בא בחשבון? יכול להיות, למה לא? חבר'ה, זה סקופ ענק, תוציאו את זה החוצה. יואליש קרויס שוקר לקרוא לבן החדש לו ראובן, השם רובי ריבלין. יואליש קרויס הצדיק, תודה רבה לך, אני רוצה להקדיש לך שיר. אמן, תודה רבה, שיהיה בשורות טובות, וכל אחד יתברך במה שהוא צריך. איזה שיר בא לך לשמוע, יואליש? מה שמעתם? מה הייתם שרים שם במעשיהו? איזה שיר מעניין? אפילו לעוני. לא, זה דיכאוני מדי. אז היה לך כן קשה שם, מה אתה עובד עליי, יואליש? תפילו לעוני. תפילו, מה תגיד לי שיר מתשמע? תפילו לעוני זה עצוב, מה? אפשרת את זה במעשיהו, היה לך על הפנים שם. ציון, הלא תשאלי, זה כן טוב? ציון, הלא תשאלי, הלא תשאלי, ושלוי מסירייך. איי, ציון, רבותיי, זהו יואליש קרויס המלך, תודה רבה לך יואליש. בשורות טובות, אושר ואושר. ביי ביי מותק, הנה מותך בשבילך. Oh Hashem Shilus Filusi Mishavusi Aleinu Zoy Latasta Ebunehu Mimeni Beyoim Hashem Shivos Filusi Mishavos Aleinu